רעש הנחירות זאת בעיה אמיתית ומטרידה, אבל מה שמטריד יותר זאת העובדה שהרעש זאת הבעיה הקטנה. נחירות יכולות בקלות להוביל לתופעות כמו עייפות, חוסר ריכוז, בעיות זיכרון, ואפילו מגבירות את הסיכוי ללחץ דם גבוה, אירוע לב ושבץ. לכן כל כך חשוב היה הפיתוח של Nightwatch. מכשיר קטן, פשוט ונוח, שמאפשר לכם לחזור לישון בשקט. בניגוד לפתרונות הישנים לבעיית הנחירות שהיו מסורבלים ולא נוחים. Nightwatch הוא מכשיר קטן ונוח הפועל בטכנולוגיה חדשנית. המכשיר כולל מערכת חיישנים המונחת מתחת למיטה באופן קל ופשוט, ושעון על היד, לא יותר. Nightwatch מאתר את פעולת המוח המובילה לנחירה ומונע אותה מהיסוד. כך הוא מונע גם את הנחירות וגם את התופעות הנלוות אליהן. כן, מהיום אתם יכולים לישון טוב, ממש טוב, בלי מסכות גדולות, בלי מרפקים בצלעות, פשוט עם שעון על היד וחיוך על הפנים. כל החיים נראים אחרת. Nightwatch.